אבות יקרים, מדבר עידן, אני עובד סוציאלי בעמותת לצדכם. אני רוצה לדבר איתכם רגע על הקושי. אני רוצה לדבר איתכם רגע על הגעגוע לילדים. לא עובר יום שאנחנו לא מקבלים טלפון מאבא גרוש, מאבא שנמצא בהליך גירושין, שנמצא בשטח וקשה ומתגעגע לילדים ולא יודע מה לעשות, ונמצא בקושי משפטי או בקושי רגשי וחושש אם לפנות. ודווקא כאן, מתוך השטח, אני אומר לכם שזה בדיוק הזמן לפנות, זה בדיוק הזמן להתקשר למוקד שלנו, להתקשר לעמותה, לקבל עזרה, לקבל הדרכה, אפילו אם זה שיחה של 10 דקות, של מישהו שמבין אתכם, שרואה את הצד שלכם, שרואה אתכם כאבות, שרואה את הקושי מול הילדים ולפעמים מול הגרושה, שמבין את הקושי המשפטי שהולך וסוגר עליכם. אל תהיו לבד, במיוחד לא במלחמה. אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו כאן לצדכם. תפנו אלינו בדף הפייסבוק או באתר או דרך כל גורם אחר שאתם מכירים. מוזמנים תמיד לפנות אלינו.